החוט, אני רק אגיד שהחוט נמשך אל ליאל בגלל שליאל טעונה במטען חשמלי. החוט לא טעון במטען חשמלי בדרך כלל, אבל בגלל שליאל טעונה במטען, זה משפיע על החוט והוא מתנהג עכשיו כאילו גם הוא טעון במטען המנוגד. כן. עם מים? בוא נדבר. אז אין לי פה מים, אבל יש לי בועות סבון. בואו תסתכלו מה קורה לבועות סבון. אני בכוונה לא מפריח אותם לכיוון של ליאל, אני אפריח אותם ליד. תחזיקי. מה קורה לבועות סבון? מה קורה לבועות סבון כשאני שולח אותם לכיוון הזה? לאן הם עפות? אליאל. אותו דבר כמו החוט. ליאל טעונה במטען חשמלי, הבועות סבון נמשכות אל המטען חשמלי הזה.